مودم اودرات سويفي كداي تشكري لعצمك كي بمدار ما את לא משקרת לעצמך את עלולה לספר לעצמך יותר מדי את האמת וזה עלול להוביל לכל מיני ומיני מחאובים מחאובי גירון מחאובי ראש מחאובי גב ובסוף את עלולה להיפגע מזה מודם, עוד רצוי ו... מודם, עוד רצוי וכדאי שתשקרי לעצמך כי במידה ואת לא משקרת לעצמך את עלולה לספר לעצמך יותר מדי את האמת וזה עלול להוביל לכל מיני ומיני מחאובים מחאובי גירון מחאובי ראש מחאובי גב ובסוף את עלולה להיפגע מזה Thank you.